יש לנו דגם של מסור עגול, זה הדגם החדש שהגיע ממש לפני שבוע וחצי, כבר הוא נכנס לחנויות. המכשיר הזה, היתרון שלו שאפשר לבוא איתו, לחתוך איתו מאמצע חומר בלי לגעת עם ידיים במגן או משהו. זה מחסור גם רב שימושי, כמובן איזה להב אנחנו נשים או לפח, לאלומיניום או לעץ. יש לנו פה כפתור שאנחנו מעלים אותו ואז אנחנו יכולים להיכנס כבר לעומק. אם אני עכשיו רוצה מאמצע חומר לחתוך פלטה, לעשות ריבוע באמצע, אני פשוט מפעיל, כמובן קודם כל מפעיל את המכשיר, מרים את זה ומתחיל לאט לאט יורד למטה לעומק שאני צריך, שאני כמובן יכול לקבוע את העומק כמה אני יכול לחתוך, עד 56 מילימטר, ולמעשה אני פשוט ממשיך איתו. הדגם הזה הוא כבר מגיע, אתם מקבלים איתו עם המסילה של מטר 60, מסילה של מטר 60. למה המסילה? למעשה אם יש לנו פלטה ואנחנו רוצים לחתוך פלטה, אז אנחנו מעתקים אותו לפלטה שאנחנו צריכים, מניחים עליו, לא, זה לא של המכשיר הזה, זה הדבק פשוט לחיבור של השולחן, זה לא של המסור. עם המסור מגיע פלטה יותר ארוכה של מטר 60, מניחים עליו את המסור ומחליקים לחיבור ישר יותר, שאנחנו יכולים לעבוד עם המסילה. איך אתה יודע מה נקודת המפגש של הלהב עם... שמה, ולמטה יש לך פה את הסימן מקדימה, הסימן מקדימה. יש לכם פה בדיוק את הסימן של האפס, או ברגע שאתם מסובבים אותו ב-40. אני רוצה שזה יתחיל מהנקודה הזאת ויסיים פה. איך אני אניח את זה כל כך מדויק? מה, בפתח כזה קטן? לא, סתם לקחתי, לא יודעת. יש לך את הפס, ואז היא פשוט מניחה אותו. הוא מגיע ממש הנה פה, מהאפס פה. כן, וגם מאחורה יש לך. נגיד יש לך עכשיו, סתם דוגמה, עשית פס לכל האורך, זה הסימן שלך, מניחה אותו כדי לאפס אותו, גם חלק האחורי וגם חלק הקדמי, את שמה אותו לאפס ואת יכולה ללכת להוריד אותו. סדרה מקצועית, לא מהסדרה החובבנית, שבאירופה קיים גם סדרה חובבנית מבחינת המסורי שולחן, גרונגים ושאר הכלים. אנחנו מביאים לפה את הסדרה המקצועית. מבחינת העלויות, המחירים, זה פחות או יותר מתקרב למחירים חובבניים. אז אין טעם להביא גם את המסורים, וכמובן אנחנו מביאים רק את הסדרה המקצועית יותר, החזקה יותר. המנועים פה הם יותר חזקים, הם מיועדים לעבודות בעומס, בעבודות לחץ מסיביות, עבודות יומיות. יש לכם פה, זה גם, כמובן גם הלהב, פה להב 10 אינץ', כמו בכל המסורי שולחן שלנו. אין לו פה את העגלה כמו שאתם מכירים בדגם הקודם, בדגם הגדול יותר. הוא מגיע כמובן גם עם המוביל זוויות, יש לו גם הרחבה לזה. השולחן שלו נפתח, כמובן יש לו את הסרגל קצת, עם החלון שאתם יכולים לפי זה כבר לכוון את החיתוך, וגם מי יודע איך להשתמש מבחינת בפתיחה של השולחן, איך אנחנו מכוונים את הלהב. תמיד אנחנו שואלים את עצמנו. עכשיו, תסתכלו, חבר'ה שם מאחורה, בואו כולם תהיו פה. אוקיי, אתם רואים פה את החץ מקוון, כרגע בדגם הזה הוא מקוון פה ל-26 סנטים. פה אתם רואים? איפה שהחץ הזה, אתם מכוונים את החלון גם על 26, מכוונים את החלון ל-26, נועלים אותו, ואתם יכולים לפתוח את השולחן ואתם עוברים לסימן פה. ואז הסימן הזה למעשה הוא הופך להיות הסרגל שלכם. ניתן לעבוד איתו עד 46.5 סנטים. וכמובן,
אחרי כל מידה שאתם מכוונים, כמובן לא לשכוח לנעול את זה, שלא תאבדו את הכיוון. הוא מגיע כמובן גם, כמו כל המסורים, עם התומך, במקום של להביא, אם יש לנו במיוחד חומש שהוא צמוד אליו, משהו קטן שאתם חותכים, במקום להכניס את האצבעות, אז עובדים עם התומך. תשימו לב גם, המסור הזה פתוח מכל הצדדים. פתוח פה מכל הצדדים, המנוע שלו די חשוף ופתוח, לא כמו שאתם מכירים בדגמים שהכל פה אטום וסגור. למה זה טוב? מישהו יודע? לקרר אותו. שלא יצטבר לסורת מלמטה. נכון, לניקוי, ולמה גם אני אסביר לכם. עכשיו, כל המסורי שולחן שלנו גם מתאימים מבחינת המנוע, מבחינת הכמות סיבובים. אם אנחנו נרכיב רב שימושית, הם גם מתאימים לחיתוך של אלומיניום. ויש המון בעלי מקצוע שמחפשים מסורי שולחן לחיתוך באלומיניום, פלטות של אלומיניום. עכשיו, הם היו עובדים עם המסורים שלנו, שכל החלק הזה הוא אטום, ואנחנו תמיד מזהירים אותם בכל סוף עבודה לנקות את המסור. למה? כי זה חומר דביק מאוד. ברגע שלא מנקים אותו בזמן, כל השבבים נאספים למטה באזור של המנוע ואין לי שם גישה ככה פתוחה כמו בדגם הזה, ואם לא מנקים אותו אז זה יכול לגרום נזק למנוע. אז זה במיוחד בוש, אלומיניום, כן, עץ זה פחות קריטי, כמובן גם בעץ מומלץ כמובן לנקות גם אחרי כל שימוש. עכשיו, הדגם הזה במיוחד ייצור ומומלץ לעבוד מי שרוצה כלי לאלומיניום, אז זה הדגם הזה הוא מאוד מומלץ, כי כל הצדדים שלו הכל פתוחים, גם מישהו עצלן במיוחד, אז סיכוי מאוד נמוך שכל השבבים נאספו לו בפנים ונדבקו לתוך המנוע. אני אסביר לכם מקרה שזה היה ממש לפני יומיים. היה לנו תערוכה באזור ירושלים. בא לקוח, בעל מקצוע, נגר, הוא בונה פרגולות, דקים בונה, בא לקנות, התעניין במסורים. הוא יותר התעניין במסורי פנדלים, מסור הפנדל הגדול. במקרה, גם באותו חנות שהיינו עובדים, היה לו מסור שלנו שהם עבדו איתו במחסן, זה מחסן עצים גם, שהוא כבר כמה שנים המסור הזה, הוא התעקש, גם היה אצלי בהדגמות את המסור הזה, הוא התעקש דווקא את הכלי החדש, לפתוח ולראות אותו בעבודה. לא, על הפנדל, על הפנדל. הוא גם עבד עם הדגם הזה, אבל מבחינת ההובעים, חיתוכים, אז הפנדל יותר מתאים לו. למה הוא התעקש לקחת, להתנסות, לעבוד עם הדגם החדש, לפתוח מהאריזה? הוא אמר, אני לוקח את הדגם הזה, אני רוצה לראות שהוא פותח לי בדיוק 90 מעלות נטו. אמרתי לו, טוב, בסדר, אין לי בעיה, למרות שיש לי פה שני מסורים, לראות מסור, במיוחד שזה טוב לבדיקה, מסור שעובדים איתו יום וכל יום, עובדים איתו מסיבי במחסן עצים, אני מניח שאתם כולכם יודעים מה זה עבודה במחסן עצים, ואז לבדוק את המכשיר הכי טוב ברגע שמכשיר כבר עבר המון, ולבדוק אותו מבחינת רמת דיוק של חיתוך. אז הוא פתח גם עם המכשיר החדש, הוא פתח אותו, וגם אני בכל מקרה כיוונתי אותו שילך גם יחתוך עם אותו מסור שעבדו איתו כבר הרבה. חתך עם שני מסורים, לקח שתי זוויות, כי לא האמין, אבל שני המסורים יצאו על ה-0.0 מילימטר, הכל על ה-0 יצאו לו, והוא היה מאוד מרוצה, גם במיוחד שהוא ראה בדגם שהוא כבר עבר המון, גם המגן היה שם שבול, וגם כל המסור היה ניסור את הכל, ובאמת חותך מדויק. כמובן זה כנ"ל גם בכל הכלים, לא נתקלנו באף פעם בבעיות שמבחינת הכיוון חיתוך, שזה לא מדויק, לא חותך נכון, במיוחד שזה מדובר על הזוויות, זוויות של 45 מעלות, אז מסורים מאוד אמינים. לא בחשמל שלו.
כל התיאוריות, מה אתם מטומטמים, אתם דפוקים, לא מנסים ככה. מה זה, זה גס לגמרי? אני עם עובדות לא מתווכח. וזה 100 שיניים. רגע, להביא לך מטר? לא כמה...